שלום, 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 זה שוב פעם אני, איבי ויילדקראפט. היום אנחנו בסרטון עם הצ'יטה, קראתי לה רוז. היא מיסטיק. אני אראה איך היא משחקת. מה, הכל לא טוב? מה הקטע של כל העולמות? אז אני פשוט אתחבר לשם. זה כזה לא משנה העולם, וגם זה לא משנה השרת. אני סתם מדגים סרטון עם הצ'יטה. זאת החיה הכי מהירה בווילד קראפט, וגם המיסטיק של היפה, הלבן. יש לה גם אחד בשחור, רק אין לו נקודות. וללבן יש בזהב. הבנתי מה הקטע עם... מה הוא? כן, זה יימשך זמן מסוים. אולי זה יהיה קצר. אני סתם מתכתב איתו. הכל בסדר. אני רק אספר את השמועה. כן, קצת שקט.
כן, אז אני מזכיר, אם אתם רוצים למצוא אותי, אני... טוב, יודעים מה? אני אעלה סרטון איך למצוא אותי. טוב, אני אבדוק כמה זמן צילמתי. טוב, אל תשכחו לתת לייק וסאב, ותעשו תגובה בשפה שאני מבין, ויאללה ביי.